אוהבת אותך. תגיד, אני אוהב אותך. הנה אני. איפה אילי? תגיד אילי. תגיד אני. תגיד אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. תגיד. תגיד. אני אוהב אותך. כן. כל הכבוד להגנון. הנה תגיד. עכשיו תגיד, תקשיב. תגיד אבא. תגיד אבא. אבא, אני אוהב אותך. תגיד. אבא, אני אוהב אותך. תן נשיקה. תסתכל. תן לי אילי ככה. נשיקה. נשיקה לי אילי ככה. אתה מקנח את האף יפה מאוד. כל הכבוד. תן לי נזרוק לפח. פאפה. תסגור. אני